עכשיו אנחנו אל כתבנו לענייני כלכלה וצרכנות, צבי טספר, שלום לך. כן, טוב, הפעם חסד של המדינה. כן, אנחנו גם פה מדברים על בעלי מוגבלויות. נכון, וזו דרך מאוד מעניינת שהמדינה מעבירה היום לקריאה שנייה ושלישית הצעת חוק שתחייב מוסדות ציבוריים שיש בהם לפחות 100 עובדים להעסיק לפחות 5% בעלי מוגבלויות, כשהדגש ייתן על בעלי מוגבלויות קשות מעל 40% נכות או כאלה שנמצאים בתהליך שיקום. צריך לומר, גם היום על פי החוק מוסדות ציבור צריכים לדאוג לשילוב ילדים ומוגבלויות, אבל אין לזה שום משמעות עד היום, והחוק הזה משנה את זה, והם יהיו מחויבים בכל מוסד ציבורי שיש בו מעל 25 עובדים ימנו בן אדם שזה יהיה התפקיד שלו, גם להעסיק, גם לדווח, גם לסייע, לתווך בין העובד למקום העבודה, וגם לדאוג שבמידה ולא עומדים ביעדים להכין תוכנית, כן לעמוד ולהסיק בעלי מוגבלויות, ובעצם לתת לאותם עובדים, במקום לתת להם כחסד, לתת להם כזכות, כמקום עבודה, כמקום שהם יכולים להתפתח בו, ויש באפילו סנקציות כלפי מוסדות שלא יעמדו בתנאי החוק, כולל כנסות כספיים, בתקווה שלא יצטרכו להשתמש בזה, וזה יעלה באמת את אחוז ההשתתפות של ילדים, בכלל אנשים בעלי צרכים מיוחדים, לאפשר להם להשתלב חברתית. הצעת חוק הזו שנשמעת שהיא עולה הרבה, בסופו של דבר היא גם תורמת הרבה למדינה, כי אותו... אז בוא נאמר תודה למי שיזם את הצעת החוק הזו. שלום לאורן הלמן, סמנכ"ל חברת החשמל. שלום, שלום. מה מביא איש שיווק מחברת החשמל לדיזום חוק מעניין כזה? תראה, קודם כל, חברת החשמל זה לא האינסנטיב העיקרי שלי, לא התמריץ העיקרי, אבל בחברת החשמל עובדים 300 עובדים עם מוגבלות, שלדעתי זה המעסיק הגדול ביותר בישראל. אני מעסיק 5 אצלי בחטיבה, מכל סוג של מוגבלות שאפשר לעלות על הדעת. אבל לפני שנתיים פחות או יותר התראיינתי ברעיון די גדול בידיעות אחרונות, וסיפרתי גם על הסיפור האישי שלי. הילדה שלי הייתה בחינוך המיוחד, היום כבר המצב שונה, אבל היא הייתה בחינוך המיוחד, היא פתחה לי צוהר לעולם הזה של אנשים צרכים מיוחדים. ותראה, משם זה התגלגל והגיע להצעת חוק שהיום מאושרת בוועדה בכנסת. כמה מדהים, וישר כוח גדול. אורן הלמן, סמנכ"ל חברת החשמל, שיזם את החוק הזה, צבי טספר כתבנו, תודה רבה לך. תודה לזה.